רבותיי, שבקרב מספר 2 מתכונן ולהיות מוכן נוח יוסף ומלוך שמעון. בא לו. יפה. סיבוב שלישי ואחרון. אזהרה למתאגרף מהפינה האדומה על דחיפה. בזירה יבנקובסקי מיכאל, בצדדים אויכמן בוריס, ליפשיץ, אלי שרון, אלפרוביץ' מיכאל וגלי שמעון ונשר עזריה. רבותיי, אני קורא לקרב מספר 2. משתתפי הקרב יעלו ויבואו. ידוע אל גלי שמעון ונשר עזריה. ובמקום השני עזרא יד מנחם מבאר שבע. כנהוג רבותיי בנשר עזריה, על כל כפולה של 10 תחרויות מעניקים פרס. שמעון אל גלי הגיע ל10 ניצחונות ראשונים שלו, מאמנו, שיחה יועץ של האגודה, יעניק את הפרס. זהו 10 ניצחונות ראשונים, כן יורבו. תודה לכם, ואני קורא למשתתפי קרב מספר 2 בפינה האדומה. הם מסיימים את הקרב שלהם, יכולים לגשת ולקבל שנייה אצלנו. Yeah.
3, קרב מספר 3. אויכמן אריק מראשון לציון וארז מרק מנהריה, נא להתכונן. עזרית גזר, אליף. לשנה הזו, מלוקה שמעון מהפועל רמלה. במקום השני, נוח יוסף בירושלים. ואני קורא למשתתפי קרב מספר 3. שופטים מקרב מספר 3, שופט זירה שולם לנגבוים, שופטי הצד. בזירה שולם לנגבוים, בצדדים אלדד, יגאל, עיס אברהם, רובינשטיין. ורובין ולדימיר, שופט צד, אני מבקש לשבת במקום. זירה חופשית, סיבוב ראשון. מריק, מריק! מודד הזמן. מספר 4 להתכונן, טל קרילן ובן שושן שי. אז זו אויכמן אריק ממכבי ראשון לציון. ורבותיי, אנחנו הולכים לקרב מספר 4 להיות כבר מוכנים. שופטי הצד, אנא לגשת מיד אל השופט הראשי. סלאם. כל שופטי הצד, כל השופטים. סלאם. שון. אלדד זכריה, נא לגשת למזכירות. אלדד זכריה. מספר 5, רבותיי, מתכונן אוחנה צחי מור אספיר גיא.
תשמעו את הפלסטיק, פלסטיק. זה? לא, את זה. סיבוב שני. אני בקש את המאמן של אלעד, אל השופט הראשי. Come on.
Ivan Shai Melat. אחד, שתיים, אחד. אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים. רואים כזה שחור. יש שופטים. לא, בגלל שזה יום. קרב מספר 5, השופטים בזירה, יובל טוויג. והמשתתפים בפינה האדומה, אוחנה צחי מרכבי ראשון לציון, קבלו אותו. מולו, הספיר גיא מהפועל רמלה, קבלו אותו גם. 30 עד 32 קילוגרם, שלושה סיבובים של דקה וחצי. עד נוקדאון אחד. יובל, תקל. ניסים! אני לא נשען על החברים. אני אהיה שלא תיפוע. אוי, נתן זה! ג'ינג'י, צלם אותי. ג'ינג'י, אתה מונה קטן. צלם אותי, צלם. רבותיי, אני מקריא שנית. מספר קרב 5 זהו אוחנה צחי מראשון לציון מול הספיר גיא מרמלה. זהו הקרב. קרב חופשית, סיבוב ראשון. שם לזוז הצידה. כל הילדים אפשר לזוז, גם עם ההורים. Thank you.
La Susa si da camba pina. Oh, het moment is goed. Finish! סלג'נין וילי מאלת מול מיכאלי אבי מירושלים השופטים של גרב מספר 6 מספר 6, שופטים. בזירה אלפרוביץ' מיכאל. סליחה. נתקן, יש שני. רגע, הודעה חדשה תהיה תכף. קרב מספר 6. בזירה אלפרוביץ' מיכאל. בצדדים אלגל לניסים, אלדד זכריה. ינקובסקי, מיכאל, אלגלי גלילי ואויכמן בוריס. התוצאה בתוצאה 4-1, המרצח, אספיר גיא מהפועל רמלה.
אפשר לדעת מה עושים פה? משתתפי הקרב הבא, קרב מספר 6, בפינה האדומה. המשקלות שלהם 36-38 קילוגרם, גם הם ילידי 76-77, עד נוקדאון 1. רבותיי, אני מקריא פעם נוספת, אנא השופטים. שופט הזירה אלפרוביץ' מיכאל. סניף נהריה סיימו את הקרבות שלהם, הם גרים כידוע לכם בחוק, הם עוזבים אותנו, נודה להם במחיאות כפיים לנהריה, למתאגרפים ולמאמנים, להתראות בשנה הבאה באותה התחרות. ספסיבה בטורקית. ורבותיי, שופט הזירה אלפרוביץ' מיכאל, שופטי הצד אויכמן בוריס, אלגלי גלילי, ינקובסקי מיכאל, אלדד זכריה ואלגלי ניסים. זירה חופשית, סיבוב ראשון. Thank you.
בנערים במשקלות 36 קילוגרם, הראשון ואלוף טורניר, בוסקילה יהודה מכפפות זהב אילת, מקום שני עטיה ניר מהפועל פתח תקווה, בבקשה.
הראשון ואלוף הטורניר לשנה הזו, בוסקי היהודה מכפרות זהב אלת. במקום השני, עתי הניר מהפועל פתח תקווה. בבקשה. טרכטנברג, מאמן עיריית ראשון לציון. על זה לא מחיאות כפיים לזלמן, מה קרה לכם? אתם לא מתביישים ראשון. את מר פליקס קריב מהפועל פתח תקווה. איפה מחיאות כפיים? מר חיים ליטמנוביץ' מהפועל אור יהודה. מר חיים ליטמנוביץ' מהפועל אור יהודה. את מר יובל טוויג מנשר עזריה. כאמור, אלה הם מאמנים שהעמידו אלופי מכבי ישראל. המדליות מוענקות בשם מרכז מכבי ישראל. מר גרשון לוקסמבורג מהפועל מכפפות יהודה ירושלים, סליחה. ואחרון אחרון חביב, מר פרינס ולדימיר ממכבי נתניה. מר פרינס ולדימיר ממכבי נתניה, בבקשה. אני רוצה להגיד לכם שפרס מיוחד יוענק בסוף הטורניר הזה למאמן שעושה את התנועות הכי משכנעות בזמן שהמתאגרף שלו בזירה. ויש לנו כבר מועמד כמעט בטוח לעניין. מי שאני יודעים לעודד, משקלות 40 עד 42 קילוגרם, שלושה סיבובים של דקה וחצי, עד נוקדאון אחד, ירידי 76-77. מתכוננים לקרב הבא, קרב 8, שקד אופיר ועזרא אביוני. זירה חופשית, סיבוב ראשון.
סיום הקרב, אני מבקש. אני מקריא רבותיי, שופטים של קרב מספר 8. יש
המנצח הוא פאחד קרפל נאור ומכבי ראשון לציון. Thank you.
שופטים נא לתפוס מקומותיכם. נמות מישהו. רבותיי, אני קורא פעם נוספת את השופטים של קרב מספר 9. שלוש, שלוש, שלוש.